הוא ישב מולי עם ידיים רועדות ואמר, אני חתמתי על הסכם גירושין לפני שנה. עכשיו אני מבין שוויתרתי על הכל. האם אפשר לבטל הסכם גירושין? שלום, אני מורן אלסייג בני, עורכת דין לענייני משפחה. הסיטואציה הזו, אני פוגשת אותה פעם אחר פעם. תארו לעצמכם, אתם באמצע גירושין. זה כבר שנה, אולי שנתיים, כוחות נפשיים, משפטיים, עורכי דין והילדים באמצע. יש רגע שבו אתם פשוט שבורים. אומרים לעצמכם, די, אני חותם על מה שצריך, רק שזה ייגמר. והצד השני, הוא יודע שאתם במצב הזה. הוא הפעיל לחצים פסיכולוגיים בכדי שתהיו במצב הזה. והאמת שהוא גם ימשיך להפעיל לחצים. עד שאתם תחתמו. ואתם במצב של עייפות, ייאוש ורצון עז לשקט, חותמים. עכשיו השאלה, האם אפשר לבטל הסכם גירושין אחרי שבית המשפט נתן לו תוקף? התשובה המשפטית, במקרים רבים לא. הסכם גירושין שאושר על ידי בית המשפט הוא סופי. הוא נחשב כפסק דין. אבל, ויש כאן אבל חשוב וגדול, ישנם מקרים חריגים, כמו למשל הטעיה או כפייה או איום או הסתרת נכסים משמעותיים. האם זה קורה? כן, ישנם מקרים כאלו. האם זה קל להוכיח? ממש לא. אני מבינה אתכם, כשאתם בעיצומו של הליך גירושין, קשה. אתם רק רוצים שזה ייגמר. אתם מוכנים לוותר רק בכדי לישון בלילה. אבל הניסיון שלי מראה ששקט לטווח קצר יכול להפוך לכאב לטווח ארוך. אז לפני שחותמים, קחו נשימה. קבלו ייעוץ משפטי. כשלא מסתכלים רק על ההסכם בנקודת הזמן הנוכחית, אלא גם בטווח של שנים קדימה. אם אתם נמצאים במצב הזה עכשיו, או שיש מישהו שאתם מכירים שנמצא בסיטואציה הזו עכשיו, אל תתנו לו לחתום. אל תחתמו מבלי לדבר עם עורך דין שמתמחה בגירושין. אפשר לקבוע גם איתי פגישת ייעוץ, כי לפני שחותמים יש מה לעשות. אחרי החתימה האפשרויות מצטמצמות.